אני חולה על המקצוע שלי, אבא שלי גם עבד פה. ומה הילדים שלך עושים? יש לך ילדים? הילדים שלי עולם אחר. Вместе очень тяжело жить без наркоты, без алкоголя, без таких очень тяжело жить. Все время, нереально. עכשיו אני גדלתי פה 26 שנה, כאילו אני רואה את כל השינויים, כל מה שקורה פה, כל השינויים, וזה מבאס. זה מבאס כי אתה רואה שדברים הולכים להשתנות, אתה לא יודע אם זה לטובה ואם זה לרעה. אבל אתה מאבד הרבה דברים מהעבר שלך. זו הייתה חנות של אבא שלי, חנות לשטיחים. אז אתה עברת לפה. אני פה ואבא שלי היה שם. אבא שלי נפטר, אז עשו את זה גלידה. תגידי איך נדעת זה פה, אוקיי? אתה זוכר את איראן? בטח. 15 שנים הייתי שם. כן. אתה מתגעגע? מתגעגע. כן. מאוד. אלו שיש לנו את הזה, אלו חמנאי ומזדני, כל הלז'נמל, אינשאללה שישרפו. הרסו את איראן, איראן היה מקום טוב. הם הרסו אותו. יש לי שיגעונות שאני נמצא עם מישהו תקופה של שבוע אפילו, אני מתחיל להיות אלים ואני מקלל ומרביץ ומרים ידיים. וזה לא, אין לי שליטה. הקמנו את הבית כנסת הזה שהיה מחסן גדול. הקמנו, עשינו מזה בית כנסת גדול. היום רוצים לפנות אותנו, את הכל, את הבית כנסת, הכל רוצים לפנות בשביל לעשות פארק. כל מקום שאתה רוצה עכשיו ללכת אליו, רגיל לשבת בו, ונגיד ככה, עוד מעט תראה פה בניינים. שם אתה עוד מעט תראה בניינים. אני אגיד לך מה, מי שבא מבחוץ, כל מי שבא מבחוץ, ונכנס ליפו, לעיר כמו יפו, זה היום, במיוחד היום, בשבילם זה כמו, וואו, כאילו כמו איך בחוץ אנשים במיימי חיים טוב, יפו זה ככה, כל האזור, זה ממש אזור יקר נהיה. אז מן הסתם אנשים פה מרימים יותר בניינים, בשביל שיכניסו לפה עוד יותר אנשים. אני יכול לציין שיש פה צווים כמעט לכל התושבים, חוץ מהאנשים שהם מפחדים מהם, בוא נקרא לזה אנשים מסוכנים, והצווים, יש צווים מלפני לפחות 12 שנה להמון אנשים. אצלי זה בסך הכל כשנתיים, 3, ואצלי הם הורסים למען יראו ויראו כמו שהם אמרו לי. הם רוצים להפחיד את כל התושבים ולהראות מי שבעד או מי שבראש, אותו צריך לכסח ראשון, חד וחלק. יאללה רבותיי, זה יהיה באחותי. אני גר פה 15 שנה, 16 שנה. בוא תכנס לפה. צינורות ברזל, אתה מבין, יש חברים כמוך, צינורות ברזל או משהו. אני מצא את השולחן הזה, מצאתי זרוק באיזה מקום, לקחתי. יש לי ארונות, עבדתי באיזה מקום, אז הם זרקו את המקום, הם סגרו את המקום, אז לקחתי את הארונות האלה וזה. כשאני נוסע עם הרכב שלי, יש לי מברגה, יש לי מספריים, פותח. לחוש איזה כסף, אתה מבין? הנה, זה מראה, מצאתי זרוק את המראה הזאת, מצאתי אותה, לקחתי אותה. אני עובד גם במקום עבודה מסוים, מטפל בילדים וזה, אז אין לי בעיה. אז אני בין לבין מוצא דברי נחושת, כל מיני דברים. כשהיינו ילדים, היינו משחקים פה, עוד לא היה כביש אפילו.
היינו משחקים, היינו שמים עצים וקופצים. אבא שלי ועוד כל האנשים שבאו מעיראק, הם היו לוחמים. אח של אבא שלי נהרג במלחמת השחרור בירושלים. הם עלו מירושלים, אז הבתים היו משוחררים פה. והם נכנסו, כל אחד תפס לו בית. עבודה של מיטות. אבא שלי ועכשיו אני והילדים שלי גם איתי פה. הבנתי. רצית אולי לעשות משהו אחר כשהיית קטן או שזה היה טבעי? לא, אני אהבתי את העבודה הזאת. גדלת. מאז שנולדתי, אתה יודע, התחלתי עם האבא וככה זה נמשך. אז מי לרוב הלקוחות שלך? השכונה, המבוגרים, צעירים, פחות או יותר בשכונה, לא, אין לי אחד שהגיע מאילת לקנות ממני, זה לא נכון. אני הייתי משותף לצערי תימני במקרה, ולא הסתדר. גנב אותי והתגרש מאשתו, בגד באשתו, התגרש מאשתו, ברח לי מאפריקה, נעשו לאפריקה, הייתי שולט ממנה, לא יודע מה, בלגן שלך, מוכר פחם. אז אתה נשארת פה עם החנות. לצערי כן, לאחות את השברים שהוא עשה לי, אנחנו מנסים איכשהו להתקיים איכשהו. החלום שלי הוא לא להיות פה, להיות במקום אחר לא פה. אז מה החלום שלך? לא להיות פה. אני לא יכול לישון יחד עם המשפחה כי אני אלים קצת בבית מהמחלה שלי ואני ישן פה כל השבוע, שישי שבת אני הולך הביתה. כשעבדול נאצר הכריז שהוא סוגר את התעלה וכאילו פותח, רוצה לפתוח במלחמה, היה לנו 3 שבועות, גייסו אותנו והיינו 3 שבועות בצעילים ושם התאחדנו במשך 3 שבועות, אתה חי עם אותו בן אדם, ישן עם אותו בן אדם, אוכל עם אותו בן אדם, משחק עוד עם אותו בן אדם. 3 שבועות נהיינו כמו אחים. וביום שני בבוקר התחילה המלחמה, נכנסנו לרפיח, אני קיבלתי פגיעה ישירה, הייתי נהג מכלית דלק, פגיעה ישירה במכלית דלק, ומההדף עפתי, לא נפגעתי, גופית לא נפגעתי, אבל עפתי אחרי דיונה, והתעוררתי יום או יומיים אחרי זה, אני לא יודע, אף אחד לא יודע להגיד לי את זה. והגדוד שלי עזב אותנו, מי שנפגע וזה עזב והלך, המשיך הלאה. ואני קמתי, התעוררתי, ראיתי איזה 10-12 משאיות שלנו, מכוניות שלנו, זחלמים שלנו, פגועים בשטח, שרופים, פגועים וכל זה. אני לבד בשטח, הסתובבתי וראיתי זחלם, פתחתי את המרצה האחורית, נשפכו עליי גוויות, ראיתי מכוניות שרופות עם החברים שלי שהגופות שלהם שרופים, וזה עשה לי לא נעים, לא נעים. נתנו לי איזה מכתב קטן, הנכה מוכר אצלנו במשרד הביטחון, 50% נכות וזהו. והנה, פה זה ה... וואו, ממש גינה יפה. זה הזולה שלנו. הבנתי. לחודשים הקרובים. איזה יפה, אז את כל זה, את כל בניין הזה רוצים פשוט כאילו להרוס? פשוט הוציאו אנשים מהבתים שלהם, הולכים לבנות בתים בקרוב, לא יודעת כמה זמן זה ייקח. זה כבר עומד ככה מלא זמן, אז אנחנו פה. אם בהזדמנות תבואו ליפו, תבואו, אנחנו נעשה פה מסיבות. אתה נמצא טיילו בכלב, פתאום אני מגלה שיש לי פה עולם שלם. כנראה שעשו בניינים, כן, בניינים של... לא של בית אחד, אלא של מלא דיירים. כן. טוב, אנשים רוצים לגור בתל אביב ואין מקום. אין מקום, בדיוק. למרות שקשה לבקר דבר כזה. אתה רואה כאילו הולך פה, זה כמו פארק. היית רוצה לעבור לאיפשהו או שאתה אוהב את יפו?
הייתי רוצה לעבור, אבל בסופו של דבר אני ארצה לחזור לאן שגדלתי. הבנתי. תמיד ככה, אתה חוזר, אתה הולך, מטייל, בסוף אתה חוזר לסביבה שאתה בא ממנה. ללמוד דברים מעניינים. הבן שלי עובד באוניברסיטה. אני לא רציתי שהוא יבוא לפה. כי זו עבודה קשה? לא קשה, כמו שהיא הולכת ונעלמת. היום מכונות כאלה לא מסתכלים עליהן. זה על, אם אני ארצה למכור אותה, על ברזל אני מוכר אותה. לשבת בבית ולריב עם האישה זה לא שווה. כן. אז אני בא לפה 4-5 שעות, וזהו. מה אתה הכי אוהב באזור הזה? וואלה, חברים. כן? רוב החברים פה באזור, זה כיף, אתה יודע, אתה יוצא לזרוק את הזבל ואתה יכול להסתבר ויושבים, צחוקים, אתה יודע. השכונה משתנה, יש הרבה צעירים עכשיו, יש אוכל טעים באזור, עכשיו צובעים, מרעננים את המקום, זה אביב, קיץ, מחכים להרבה תיירים. טוב, אתה משלם עכשיו סרטון. לא היית אמור לשלם קצת, היית אמור עכשיו בטבע, לטייל, תעזוב את המכשירים האלה, היה עדיף לנשום אוויר בטבע. אני עושה פה אומנות. אומנות זה הטבע. כי אני לא אוהב בניינים כמו סרדינים, תראה כמה מכוניות עוברות, מיליונים שמוכנות באותו אזור. כן. אי אפשר לנשום החמצן. לא עניין של הנגיעה. אני אגיד לך משהו, המדינה לא מסודרת נכון. אם אתה הייתה מסודרת, היינו כמו סינגפור, עכשיו הייתי נשאר. אני לא צוחק, לא נגד, הממשל לא עושה עבודה נכונה. זה בתים שזה היה בשנות ה-50 רפתות, לולים, דברים כאלה. עשינו מזה עסק, ואחר כך עשינו מזה מגורים. אני גר אצל הבן אדם הזה. המצב אין עבודה, חלש. אני בלי שיניים, אין לי כסף, ואני לוקח מאבא שלי על הבא בשביל לסדר את השיניים. זה לא זה שהוא מצא עבודה קבוע, זה מישהו שצריך אותו, בא אליו, לוקח אותי. זה לפעמים יכול שבועיים לשבת פה בלי הכנסה, בלי כלום. הייתי ברחוב 25 שנה. נולדתי בפלורנטין, אני בן 45 היום. כמה? אני היום בן 45. הבנתי. נולדתי בפלורנטין, אמא שלי מכרה את הבית, בגלל שהייתה חולה. וזה ככה נוצר, זה היה הבית שלי וזה מה שקרה. אני לא מאשים את אף אחד, אבל זה מה שקרה. אני מכרה את הבית ואני נזרקתי לרחוב. ואמא שלי נפטרה כאילו אחרי שבוע. ואתה לא הצלחת למצוא איזושהי עבודה? לא הצלחתי למצוא את עצמי. כי אמא שלי דאגה לי לביטוח לאומי, ודאגה לי לדברים כאלה. ופתאום כשאמא שלי מתה, אז נשארתי לבד, ואני לא יודע מה זה ביטוח לאומי, לא יודע כלום. זה אומר לך יהיה בסדר, זה אומר לך תדאג, זה אומר לך ככה, וזה אומר לך ככה. ובתכלס, כשאתה בשעת צרה, אף אחד לא מסתכל עליך. Куда не пойдешь, там тебя угостят, там, не знаю, экстра. Там туда не пойдешь, там тебе травкой накурят. Туда не пойдешь, там тебе. Куда не пойдешь, везде здесь наркота. Здесь в Тель-Авиве везде наркота, везде. Каждую секунду могут грабануть, понимаешь? Здесь нет, люди, у них нету цены на жизнь, нету цены, они видят только наркотики в глазах, похуй, им все равно. Они своруют, они тебя все заберут. И шорты, и шапку все заберут, ничего не оставят. המבנים האלה, בזמנו אני קניתי את השטח לתעשייה אחרי שבדקתי את הנושא עם עיריית תל אביב. אמרו לי שהמקום מיועד לתעשייה בשנת 76, קניתי אותו לתעשייה, ניהלתי פה מפעל מתכת כבדה, עבדתי עם משרד הביטחון, עם הצבא, עם התעשייה הצבאית, עם התעשייה האווירית, עם הכור האטומי, עם כל גוף גדול ורציני במדינת ישראל. ויום אחד הגיעו, כנראה הייתה עסקה בין המינהל לבין העירייה, והחליטו שלא יהיה פה תעשייה, יהיה מגורים. אז חלק הפך למגורים וחלק הפך להיות
מחסנים של הציוד שלי, וזה מה ששימש. גרו כאן אנשים עד הימים האחרונים, והפושעים האלה הביאו להם צווים והוציאו אותם. אני אגיד לכם את האמת, ייתכן מאוד שלא אני ולא הילדים שלי ולא הנכדים שלי יישארו במדינה הזאת. באים פה הרבה, באים לשתות קפה אצלי. מהסביבה פה חבר'ה. איזה כיף. התנדבתי פעם במשטרה, באים עוד מהשוטרים שאני מכיר. הייתי במשטרה 22 שנה, מתנדב. כבר כמה שנים אתם פה? 60. אני כבר לפני 15 שנה הייתי צריך לצאת לפנסיה. אבל אני אוהב את העבודה, אני אוהב את המקום, אני אוהב את מה שיש לי, אז אני בא. אני יושב ימים גם בלי עבודה גם כן, אני לא אכפת לי. אבא שלי יש לו את הבית יציקה, דברי נחושת, היה מתעסק עם דברי נחושת, פמוטים, פסלים, כל מיני דברים יפים. אז סגרנו את העסק, למה הביאו נגיד מעזה כל מיני דברים יותר בזול, אז סגרנו את העסק, ועכשיו אנחנו נשארנו עם העסק הזה. עוד מעט יש פינוי-בינוי במקום הזה, צריך לקבל כמה גרושים על המקום. זה מקום מסודר, אנחנו אנשים שמסודרים, אני ואבא שלי. איך קוראים לך? טל. טל, נעים מאוד. תבוא תמיד, אתה מוזמן לבקר פה. וואו, תודה רבה, תודה רבה. Павел в Бразилии то же самое. То же самое. Все время, вот видишь, я иду с тобой, да? Я всегда оглядываюсь. Я не смотрю только на тебя, да? Видишь, у меня глаза все время по сторонам, потому что я уже знаю, что вот в любую секунду может произойти. Да. Это трудно поверить, потому что место реально выглядит таким тихим, спокойным. Понимаешь, люди подходят, и пойдешь на тахану, люди подходят, дай мне шекер. Ты не даешь ему шекер, он тебе угрожает, понимаешь? Он говорит, сейчас, подожди, я тебя поймаю. Из-за того, что ему шекер не дал. Волк выходит на охоту. Да. Как время ближется к вечеру, так сразу все, как волки, все наркоманы, все бандиты, все выходят на охоту, понял? Да. Как бы, и тебе советую подальше от этого места уезжай, на север Тель-Авива, на море. בשבילי העבודה היא תרופה מבחינת המחלה שיש לי כתוצאה מהלם קרב. הפסיכיאטר אמר לי, אתה לא צריך תרופות, אתה צריך עבודה. וככה אני באמת עובד וגם גר פה. מה אתה עושה עם העבודה שלך? יש לי מוסך של רדיאטור. אז מה הם עשו לפני 10-11 שנה? בשביל לאלץ אותנו לסגור. לקחו לי את הרישיון של 40 שנה, היה לי רישיון לעסק 40 שנה. לקחו לי את הרישיון וסגרו לי את המוסך. ועם החוצפה שלהם גם הם גובים ממני מיסים כאילו שהמוסך עובד. הנה, אתה רואה מה הם בונים שם, תסתכל, תצלם. תראה מה בונים שם גם כן. אתה רואה במה הם בונים במקום המקומות שלנו? תסתכל איזה בניינים. כן. אז מה העתיד שלכם אם אתם תפסידו את האזור הזה? מה העתיד שלנו? בפח השפעה.